At this moment that Nathan knew he fucked up. Whoa, see them? Yeah. Holy shit, they're fish for sure. אני מרגיש שרק עם זה אני אחזור. עם מה? רק אם אני אזוז, אז אני אחזור יותר מהר, אז נעלה קצת. אתה רוצה להמשיך קצת? כן, אני אנסה, אני אכנס, לא מהר. לאט לאט, אבל לאט? כן. תראה את הזה, את הפציעות? אתה רוצה לצלם אותה? כן. דיים. עוד אחד ברגל, נכון? קטנה בשבילך לעומת הכתף. הכתף זה החלק הרגיש, תכלס. זה היה לך נזק לפני זה בכתף? לא. לא היו לי נפילות מטורפות. פעם אחת נפלתי, אני חטפתי את הכידון פה, ואז חודשיים נשמתי והיה לי כאבים. היה לי כנראה איזה סדק או משהו. לא הלכתי, כאילו הלכתי לרופא, אמר לי, תשמע, גם אם ימצאו משהו, כאילו אין מה לעשות. אמרתי לו טוב. מנוחה. כן. אמרתי לו טוב, אז אין לי מה ל... נתאר לזה הגיוני, זאת אומרת, גם בן אדם ששובר את הצלע עכשיו. מה יש כבר לעשות, חוץ מלנוח? כלום. אתה סתם סובל, כאילו. במידע, ברגע שאני אתקרר, אז התחיל לי קו יותר. אבל אני מרגיש שזה שריר, כאילו, כי אני מותח. זה שריר? כן. זה שריר חטף. מה, זה בחלק האחורי של הכתף? חלק האחורי של הכתף? פה, לא. חלק הזה. אפילו לא כתף, זה יותר... זה שריר שהתכווץ? כן. חטף פצצה. בסדר, יעבור. כן.